השעה 7:47, יום שלישי 28 במרץ. בהמשך לכל הדברים שסיפרתי, אז הם ממשיכים להפעיל את הדבר הזה בכפייה במוח שלי, גם באופן שיעשה לי תגובות על דברים, כולל גם בזמן שנהגה, מה שאמרתי שמסכנים אותי בתאונת הדרכים, פשוט הם הנמיכו את העוצמה של זה באופן משמעותי. עכשיו אם הם הנמיכו את העוצמה של זה באופן משמעותי, ועדיין אני מרגיש, אתה צריך לחשוב מה זה באופן משמעותי, עם אח שם אמם ושם זכרם. ועוד פעם, כמו שאמרתי בבוקר, אני כמעט משוכנע, מה זה משוכנע? אני בטוח שזה שאני מרגיש את זה באופן נמוך, נמוך יותר, זה לא בגלל שהם נמיכו את זה, כמו בגלל שהם שרפו לי כל מיני תאים שסמוכים למקום של זה, או למקומות של זה ליתר דיוק. זה דבר אחד, ודבר שני, כנראה שמדובר בכמה התקנים. יש פה מעל העין משהו, זה מחובר, העין מחובר למוח, ופה יש איזה משהו, ופה גם שמתנפח, ופה גם. אז זה כמה דברים. אז או שהם קיבלו חלק, השאירו חלק, לא יודע בדיוק מה הם עשו, הם פשוט הנמיכו את זה באופן משמעותי, אבל זה עושה לי עדיין תגובות, משהו זר לגוף, עושה לי תגובות, גם הוא כולל בנהיגה, תמרנתי, מאמורות וזה, אז זה עשה לי תגובות, כאילו בהתאם לתמרולים שלי בדרך וכו', הם יכולים לגרום לי לתאונת דרכים, ונסעתי מהר בגלל שהם הנמיכו את העוצמה של זה באופן משמעותי. אבל כשהם עושים את זה, אז אני נוסע 10 כמה, כשהם עושים את זה חזק, אני לא יכול לנסוע, אני מפחד שכל רגע לעשות תאונה, בהמשך לכל מה שתיארתי בימים הקודמים. ואסור להם בשום רמה לעשות את זה. אסור להם אפילו לסמן בן אדם. אסור להם לסמן בן אדם עם מספר. אז פה זה לא רק סימון מבחוץ, זה בתוך הגוף. זה גם דברים אלקטרונים, גם הם מענים באמצעותם, וגם יש להם מספר סידורי. ואפשרי לתת גישה לדבר הזה לכל מיני אנשים. זאת אומרת, לא אלה ששמו את זה, במוח שלהם יכולים לשתף בזה. כל מיני חברות וארגונים למיניהם, לתת להם גישה גם לדבר הזה. וכן הלאה והלאה, אז אי אפשר לדעת מי חוגג ומה הם עושים בדיוק וכו'. ואיך שאני מדבר עכשיו גם הם עושים לי גירויים כאלה על הפנים, כמו שתיארתי גם הימים הקודמים וכו'. שזה משהו גם כן, משהו שהם שמו לי פה, שזה גם כמובן לא חוקי. שסיפרתי שבעבר הם היו מרדימים אותי עם מכות חשמל כאלה, ככה אחרי איזה 3-4 כאלה, אז הייתי נרדם. אז גם כנראה משהו אלקטרוני. מה יכול לעשות כזה דבר? רק משהו אלקטרוני. אז זהו, ככה אני חושב. אז זהו, בקיצור, בשעה 7:50, ולא נעים לי, עוד פעם אני אמצא, לא נעים לי, מכל המילות גנאי למיניהם שאמרתי, אני שאני שומע את זה, זה חורה לי לאוזן, אני חושב שאולי בהמשך אני אעבור ואני אמחוק כמה אחדים, אבל מאחר והתיעוד בעינו עומד, והמילות גנאי בדרך כלל רק פתיח לכל מיני דברים אחרים, אז אני לא ממהר למחוק את הדברים האלה, שכדי שאני לא אמחוק יותר מדי וכל מיני כאלה, אז בינתיים אני משאיר את הדברים כמו שהם, עוד איזה כמה זמן, לא יודע, נראה, או כמה שעות, או יום, יומיים, אני אעבור על זה ואז אני אמחק כמה כאלה שיש בהם מילות גנאי. אבל בכל מקרה צריך להבין שהדבר הזה נאמר מתוך זה שהם עושים לי זמזום עוצמתי בתוך המוח, עד כדי כך שאני בקושי שומע את הסביבה. ככה, לאורך 3 שבועות ברציפות, 2 ברציפות, 24 שעות, כולל גם בזמן שינה. אז כבר כל המוח, הבן אדם לא יודע כבר מה הוא אומר. אז צר לי על כל המילות גנאי למיניהם, אני לא נוהג לדבר ככה, אבל צריך לדעת מה גרם לדבר הזה. זה הכל ימח שימם, ואסור להם שום דבר להפעיל בתוך הגוף שלי. וזה הכל, ועוד פעם אני גם חוזר על כל הדברים שאמרתי. והיום שאני אגיד שלא היו דברים מעולם, אני צריך לדעת שביום הזה הם שיבשו אותי לחלוטין מבחינה מוחית.